היי בנות, והיום אני אראה לכם איך לצבוע עפרונות ממש יפים לבית ספר. אז בשביל זה נצטרך עפרונות, צבעי גואש ומכחולים. אז לוקחים עיפרון ושמים עליו כזה דבק כדי שהמחק לא יתלכלך, אוקיי? ואתה בוחר, אתה לוקח צבע, למשל אני בחרתי עכשיו ירוק, אני לוקחת ירוק ואני מתחילה לצבוע אותו. ככה. ואם זה נראה לכם עדיין, זה נשאר לכם, אז בגלל זה, אז אתם יכולים לעשות ככה כמוני, כמו שאני לוקחת עכשיו כחול, וכאילו אני מערבבת. והנה עיפרון שני, עיפרון ראשון, ועכשיו עושים עוד עיפרון. אוקיי, עכשיו לוקחים את העיפרון, אתם יכולים לבחור איזה צבע שבא לכם, ולוקחים את המכחול הפיצקי הזה, ולוקחים אותו ועושים לו נקודות, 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 ככה עד הסוף. רגע. אוקיי, ואז לוקחים את הצהוב ומורחים איתו את הזה, ועושים והנה עיפרון שני. עכשיו לוקחים את עוד עיפרון ולוקחים כתום. אני אומרת עוד פעם איזה צבע שתרצו. אני בחרתי את האדום, כתום, כן, אדום, סליחה, ואני מתחילה פשוט לעשות כזה קווים, אבל לא כל, קווים ברווחים. ואז לוקחים עוד פעם את